חבר'ה, סרטון קצר עם חזרה על כל נושא עריכת הגיליון, איך עושים את זה, איך מגדירים מבטים בכמה קנה מידה שונים, נושא הקווים המקווקווים והגדרת תובעים להדפסה. אז יש לנו פה כבר גיליון אחד מוכן שלוקח את הסרטוט שיש פה ומציג לכם אותו פעם אחת בקנה מידה 1 ל-50, הגדלה של אזור מסוים בקנה מידה 1 ל-10 וטיפה נגיד גרפיקה כללית של הגיליון. עכשיו, גיליון באוטוקאדית נקרא layout, וזה הלשוניות האלה שעוד מעט תראו שמופיעות כאן למטה. זה טיפה משתנה מגרסה לגרסה הסידור, אבל בגדול הם תמיד יהיו כאן בתצורה של לשוניות כאלה. לפעמים יש פלוס בשביל להוסיף חדשות, לפעמים אין, זה לא מאוד משנה. על הגיליון עצמו יש לנו שני מצבי עבודה. כשפה רשום למטה paper, זה מצב עבודה שאנחנו מטפלים בנייר, ובעצם אנחנו עושים דברים שקשורים רק לגיליון ולא ממש קשורים לסרטוט. למשל, הלוגו הזה כאן, אני אוסיף אותו במצב של paper. את הטקסט עם השם של המשרד שלי ושם הפרויקט, אני אוסיף במצב של paper. גם את התאריך. אם אני רוצה לקבוע את קנה המידה של החלון הזה, זה כבר קשור לסרטוט. אז את זה אני לא עושה בפייפר. אני לוחץ כאן ועובר למצב של מודל, ואז אני יכול לטפל במה שקורה בתוך החלון. למשל, לבחור את ההץ' ונניח למחוק אותו. עוד שנייה זה יקרה. אוקיי? אני אעשה רגע undo. אם הייתי במצב של פייפר, לא הייתי יכול בכלל לתפוס את ההץ', כי אני יכול לגעת רק בדברים שקשורים לסידור הגיליון. אז בואו נתחיל את כל הסיפור הזה מחדש, נעשה עוד גיליון אחד כזה. לפתוח גיליון חדש, מקש ימני על אחת הלשוניות, New Layout. אם יש לכם אוטוקאד קצת יותר חדש ממה שלי יש, אז פה בשורה למטה יהיה פלוס קטן, לוחצים עליו וזה פותח עוד גיליון. אני נכנס לגיליון החדש שלי, ואני מוחק את המסגרת שיש כאן, שבתוכה יש סרטוט, ואז יהיה לי דף ריק. דבר ראשון שצריך לעשות, זה להגדיר את הגיליון הזה. בואו נבדוק באיזה יחידות הקובץ שלי. אני כותב UN, ואני רואה שהקובץ מוגדר בסנטימטרים. זה חשוב לעוד 2 דקות קדימה. את ההגדרות אני עושה על ידי מקש ימני על הלשונית, Page Setup Manager, או מתפריט פייל, גם יש Page Setup Manager, אותו דבר. לוחץ Modify, ובחלון הזה שנפתח אני מבצע את כל הגדרות הגיליון. בוחר מדפסת, אם אני רוצה לייצר PDF'ים, אז אני עובד פה עם משהו שנקרא DWG to PDF. בוחר את גודל הדף, A3, שנייה קפיצה בחזרה למדפסת, DWG to PDF, זאת מדפסת שכשאני אלחץ הדפסה, תייצר לי קובץ שהוא קובץ PDF, הוא בעצם תמונה, ועם זה אני יכול ללכת למשל למכון העתקות ולהוציא את ה-A3 אם אין לי מדפסת כזאת בבית. אני לא יכול לבוא עם קובץ אוטוקאד למכון העתקות ולהגיד להם תדפיסו לי, כי לא בטוח שיש להם אוטוקאד. מדפסת, גודל דף, ואז אני קופץ לכאן, ופה אני צריך לדאוג שהמשפט הזה יהיה משפט אמת. 1 מילימטר שווה 1 יוניט, זה לא נכון, כי היוניט שלי זה סנטימטר. אז מילימטר אחד לא שווה לסנטימטר. אם החלטתם שאתם עובדים בסנטימטרים, פה צריך להיות רשום 10 מילימטרים שווים יחידה אחת. אוקיי? אם הייתי עובד במילימטרים, אז הייתי משאיר את זה 1 ל-1. אבל בגלל שאני לא, 10 ל-1. פה אני אקבע את עובעי הקווים שלי להדפסה, עוד כמה דקות. בינתיים אני לוחץ OK. Close. זה הדף שלי. על הדף הזה אני צריך להוסיף את הסרטוט.
אני הולך למעלה ללשונית layout, לוחץ על רקטנגולר ומצייר מסגרת. במסגרת הזאת אוטומטית מופיע כל מה שיש בסרטוט. אני יכול להוסיף כמה מסגרות שאני רוצה על הדף, כל מסגרת יופיע הסרטוט שלי. הדבר היחיד שאני ממליץ לכם לא לעשות זה לא למקם מסגרת בתוך מסגרת, כי אתם תגלו שלאחת המסגרות יהיה מאוד קשה אחרי זה להגיע ולשנות את התוכן שלה. בואו נמחק את כולן ונצייר לנו מסגרת אחת בצד הזה, שבה אני ארצה את הסרטוט שלי בקנה מידה 1:50. כרגע כשאני מתקרב ומתרחק עם הגלגלת, אני בעצם מתרחק ומתקרב אל הדף. אבל אני לא מגדיל באמת את התוכן של החלון. בשביל להגדיל את התוכן של החלון, ובעצם לקבוע קנה מידה, אני עובר ממצב של פייפר למצב של מודל, לוחץ על החץ כאן, וקובע את קנה המידה שאני רוצה, נניח 1:50. וחוזר לפייפר. אוקיי? זה קנה מידה 1:50. עכשיו, נגיד לא כל הסרטוט נכנס, תופס את המסגרת, מגדיל אותה, אוקיי? ומסדר אותה עד שרואים את מה שאני רוצה. עכשיו פה יתפלק לו עוד איזה משהו פנימה שאני לא רוצה לראות. אז אולי אני אקח את כל הסרטוט וטיפה יזיז אותו שמאל. חוזר למצב של מודל, כי במצב של מודל מטפלים במה שקורה בתוך החלון, ועם היד, עם הפן, אני גורר את המבט שלי קצת שמאלה. כל פעם אחרי שאני מבצע איזו פעולה כזאת, הזזה, שינוי קנה מידה או משהו כזה, עובר חזרה למצב של פייפר בשביל לא לשבש את מה שקורה בתוך החלון. אופציה נוספת שאפשר לעשות, עדיין במצב מודל, זה לנעול אותו בעזרת המנעול שכאן, ועכשיו תוכן החלון לא יזוז, גם כשתהיו במצב של מודל. עכשיו אני אפתח כאן עוד חלון. ואני אשים את אותו סרטוט כאן, רק בקנה מידה של 1:100. יעבור למודל, נחפש 1:100. אם במקרה אין לכם 1:50, 1:100 או כל קנה מידה שאתם צריכים, לוחצים פה קאסטום, עושים add, ומוסיפים נגיד קנה מידה 1:73, ושמים לכם פה 73, ויש לכם קנה מידה חדש ברשימה. אבל אני לא רוצה 1:73, אני רוצה 1:100. אוקיי? אז זה קנה מידה 1:100. עכשיו, אם ב-1:100 אני אומר, יש פה מידות, אבל הן כל כך קטנות שהן לא קריאות, הייתי רוצה לוותר על המידות בחלון הזה. מה אני עושה? אני בודק באיזה שכבה המידות, אוקיי? דים 1:50. ואני מכבה אותם. אם אני מכבה אותם עם המנורה, הן נחבאות גם בחלון הזה וגם בחלון הזה. ואפילו בסרטוט עצמו אם תחזרו אליו. זאת אומרת, אם אתם רוצים להעלים משהו שלא יראו אותו, לא מכבים אותו עם המנורה, כי אז הוא נעלם בכל החלונות. מה שעושים, מקפיאים אותו עם השמש והדף, ואז זה נעלם, השכבה נעלמת רק בחלון שהייתם בו, ושאר החלונות היא מופיעה. שוב פעם, אם רוצים להעלים משהו, נגיד את הריצוף, רואים שהוא בשכבת פלור, עומדים בחלון הרלוונטי במצב מודל, ומקפיאים עם האייקון שיש לידו דף את האינפורמציה רק בחלון הספציפי הזה. עכשיו, בואו נעשה בחלון הזה באמת רק את הפרט במקום מה ששמתי, רק את העיגול הזה, בקנה מידה 1:10. אוקיי, אז זה הקנה מידה שלי.
עברתי לפייפר, לחיצה כפולה בתוך הדף עוברת לפייפר, ונסגור סופית את החלון הזה להדפסה. טיפ עלי עוד גרפיקה וקישוטים על הדף. אני אוהב מסגרת, אני אוהב שיש קצת כיתובים, אולי לוגו. בדרך כלל אני פותח לי שכבה, אוקיי? להדפסה, נגיד נקרא לה פייפר, בצבע תלוי בעובי הקו שאני רוצה שיהיה לו, נניח בינוני, ירוק זה בינוני אצלי, אני אעבור עליה, ועכשיו אני מוסיף את כל הקישוטים שאני רוצה. אז למשל מצייר מסגרת, ומוסיף איזשהו קו, וחותך אותו. אוקיי, כל המקומות האלה שאני מתעסק איתם עכשיו זה מקומות שאחרי זה אפשר יהיה להוסיף טקסט, אפשר יהיה להוסיף איזשהו אימג', תאריך וכל מה שצריך. מיד ניגע בזה. בואו נביא את הדבר עכשיו להדפסה. קונטרול P או מקש ימני על הלשונית ופלוט. עכשיו, אם אני עושה ישר פריוויו בשביל לראות מה יוצא, אני אקבל את הסרטוט שלי בצבע, ואני לא רוצה אותו צבעוני, אז לוחץ Escape, ואני צריך לבחור פה הגדרות לקווים שלי.